ט"ו בשבט. עוד לא עברו שבעה ימי השלמה. אם כן, נגענו בשאלה, ברכה על מצוות יישוב הארץ. הבינו את התירוץ הראשון של הרב מימון, ועכשיו עוד תירוצים. מתוך הקונטרס עולה חדש של הרב מרדכי ציון המפורסם. אז כשהרב מימון הגיע לארץ, הוא שאל, הקשה, למה לא מברכים על מצוות יישוב הארץ? קונטרס מובא בסוף קיצור שולחן ערוך, הוצאת מוסד הרב קוק ועריכתו. שמא תאמר שזה מצווה מדרבנן. הרמב"ן לא אומר ככה, אבל יש אומרים, זה גם לא תירוץ, כי גם על מצוות רבנן מברכים, כגון חנוכה, נרות שבת. בסוגיה של חנוכה, בגמרא שבת כ"א בערך, מניין צריך לברך על נרות חנוכה? צריך לשמוע על הזקנים. כלומר, זה כאילו אני מברך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו לשמוע לחכמים, אשר ציוונו לברך על נרות חנוכה. אפילו על מנהג, על מנהגים מסוימים, התוספות פסקו שמברכים, כגון הלל מראש חודש. הרמב״ם לא, ככה אשכנזים והספרדים. אולי, אומר הרב מימון, בגלל תוספות בשם רבי חיים כהן, כתובות ק"י, שבימינו אין מצווה לדור בארץ ישראל, בגלל סכנת הדרכים, ובגלל שיש כמה מצוות שאי אפשר לקיים. ואמר רב יהודה, כל העולה מבבל לארץ ישראל עובר בעשה, ספק. כל הדעות האלה נדחו, ונפסק שיש מצווה לעלות גם אם יש סכנה. אולי אדם הוא אנוס, אבל אונס זה לא מבטל את המצווה. יש אונס, אין ארבע מינים בסיביר. אז זה לא, לא קרים ארבע מינים. אבל מי שלוקח ודאי מברר. אפשר לומר מצווה בטלה, אונס זה לא ביטול. יש מצוות לא עוד בארץ שאפשר לקיים, אבל מצוות יישוב הארץ זה מצווה עצמית. זה לא רק כדי לאפשר לקיים מצוות לא עוד בארץ. תירוץ ראשון, מה שהזכרנו בפעם הקודמת, לא, זה תירוץ שני. לא בגלל שזה לא מצווה, אלא בגלל שזה מצווה תמידית שאין לה הפסק. מברכים על מצווה שיש לה זמן. ציצית, תפילין, אומר האור זרוע, סוכה, מזוזה, מילה. הגיע הזמן, תברך. אבל מצווה שאין לה זמן, וגם מצווה להאמין בשם, ביראת השם,
ואהבת השם, ולשמוע בקולו, ולדווקא בו, ולא לעבוד עבודה זרה, שאין פטור כל רגע ורגע, אז זה לא שייך לברך עליהם. ואותו דבר, מצוות יישוב הארץ. תמיד אתה חייב לדור. לעולם ידור אדם בארץ ישראל, אפילו בעיר שרובה עקום, מסור לצאת מארץ ישראל. זו חובה תמידית. אבל חובה תמידית אין לברך. מתי תברך? שיטה שנייה, מה שהזכרנו. מצוות שכליות אין ברכה. כגון צדקה. לא מברכים. אמנם גם מצוות שכליות אנחנו חייבים, לא בגלל שהשם ציווה, לא בגלל שהשכל מצווה, אלא בגלל שהשם מצווה. אבל הקדושה הישראלית, אשר קידשנו מצוותיו, לא ניכרת כל כך. וכיוון שישיבת עם בארצו זה דבר שכלי, שכל עם בעולם מבין, לא שייך לברך על זה. כל האומות משתדלות לבנות את ארצם. תירוץ שלישי. כן? אי אפשר להבין מעלת ארץ ישראל. נכון. גם אי אפשר להבין את מעלת אנגליה. אבל כל האנגלים מסור לאנגליה. לא בגלל המעלה של אנגליה, אלא בגלל שזה שלו. מה שאי אפשר להבין את מעלת ארץ ישראל, זה הצד הרוחני. אבל יש גם לאומיות פשוטה. כמו שבמאמר שלושת השופרות של הרב קוק, יש לאומיות עליונה בגלל דבקות בשם, יש לאומיות בינונית בגלל קשר לארצו, יש לאומיות נמוכה, היטלר, בגלל עולים לארץ. אחר כך הוא אומר תירוץ שלישי, למה לא מברכים על מצוות שלוש סעודות ושבת, ועל אכילה בערב יום הכיפורים. מצווה שיש הנאה, לא מברכים. כי אם הוא אוכל לא בשביל המצווה, אלא בשביל שזה טעים, זה לא מצווה מן המופרך. זה מצווה. מצווה לא לשמוע. אבל זה לא מצווה מן המופרך. ולכן, קשה לדרוש מבן אדם שיוכל לשם מצווה, ולא בגלל שזה טעים. לכן אפשר לומר, אשר קידשנו מצוותיו. הרי הוא לא עושה בשביל המצווה. וארץ ישראל זה הנאה, זה ארץ טובה, ארץ זבת חלב ודבש, נפלא, ביטחון, וישבתם לבטח בארצכם, אומרים חז"ל, בארצכם אתם יושבים לבטח ואתם יושבים לבטח חוצה לה. אז יכול להיות שאדם יושב בארץ, הרבה יהודים עולים לארץ, וגם גויים, מאות אלפי גויים, כי נעים פה וטוב פה. אז כיוון שזה מעורב בהנאה, אי אפשר לתקן ברכה אשר קידשנו במצוותיו. מה? כן, זה יבש, זה לחם עוני. רבי אברהם בן עזרא אומר, הייתי עבד בהודו, הכילו אותי מצה,
כי זה לא טעים, כי זה משמין, כי זה... לחם עוני. אז יכול להיות עלייה לא לשמה. עד כאן שלושת התירוצים של הרב מימון. תירוץ ראשון, מצווה תמידית. תירוץ שני, מצווה שכלית. תירוץ שלישי, מצווה הנאתית. תירוץ מרן הרב קוק. הוא הלך ושאל את הרב קוק. הרב קוק אמר לו את שלושת התירוצים. אמר לו הרב קוק יישר כוח. ואמר שהמצווה לשבת בארץ, לפי הרמב״ם, היא רק תחילת המצווה. עיקר המצווה זה לכבוש את הארץ. רק אי אפשר לכבוש מרחוק. שנצטווינו לרשת הארץ, אשר נתן האל יתעלה, ולא נעזבה ביד זולתנו מן האומות, או לשממה. אם אתה רק יושב ולא כובש, לא סיימת את המצווה, רק התחלת. אי אפשר לסיים בלי להתחיל. אבל, ומי אומר שתצליח לגמור? עובדה, הרבה דורות עלו לארץ ולא כבשו. עכשיו ברוך השם כבשנו. אבל זה לא בטוח שתצליח עכשיו לכבוש. בסוף ודאי נכבוש. לכן, אתה לא יכול לברך. כמו שאומר הרשב"א, שלא מברכים על מצווה שאינה תלויה כולה ביד העושה. אגב, רבי יהושע בשו"ת יהושעות מולכו, יורדיה סמך וב, נשאל על מישהו יש לו רעיון לעלות לארץ 1,000 יהודים וישלמו, וחצי ישלם דולר נגד דולר רוטשילד. זאת הייתה יוזמה של האדמו"ר מקוצק פילוב, הנכד של האדמו"ר מקוצק. הוא שאל את רבי יהושע מקוטנה, האם זה מצווה לעלות לארץ תחת שלטון טורקי? תשובה, לא. אין שום מצווה לגור בארץ תחת שלטון טורקי. יש מצווה לגור בארץ תחת שלטון שלנו. אבל בכל זאת, לעלות לארץ תחת שלטון טורקי זה מצווה גדולה. מצווה גדולה, הכוונה, זה לא מצווה. אין מצווה גדולה למצווה. כי אם לא נעלה לארץ, לא נוכל לכבוש. איך קוראים לדבר הזה? הכשר מצווה. כמו אדם שחרש וזרע וקצר ולש ואפה ולא אכל את המצה, אז הוא לא קיים את המצווה. כי כל זה הכשר מצווה. על הכשר מצווה לא מברכים. לפי ירושלמי כן. אשר כשם טוב לעשות ציצית, שם מסותיו לעשות סוכה. אבל לפי הבבלי לא. אז זה רק הכשר מצווה. ככה כותב האדמו"ר מקוצק פילוב, רבי יהושע מקוטנה. וכך גם כותב רבי צדוק הכהן בלובלין בקונטרס ארץ ישראל. אבל אין הלכה כמותם. הלכה שזה מצווה גם תחת שלטון טורקי. או לא יודע מי, בריטי. וכך נהגו כל הדור. אבל הרב קוק לא אומר שלעלות לארץ ולגור בארץ זה הכשר מצווה. אלא זה תחילת מצווה, ולא סיימת את המצווה. אחר כך יש תירוץ של הרב מרדכי פוגלמן,
הרב בבית דין של קריית מוצקין, ורב שרגא פייבל פרנק, נכדו אני חושב, או בנו של הרב צבי פסח פרנק. הוא אומר, הוא לוקח את התירוץ של הרב קוק ומוסיף. הוא אומר, תראה, מה אומר הרב קוק? מי אומר שתצליח לסיים את המצווה? אולי לא תצליח. אז זה ברכה לבטלה. אבל עכשיו אין שאלה. עכשיו ברור שתצליח, כי יש מדינת ישראל. מוכרת. מאושרת. מוכרת כמעט בכל אומות העולם. שערי המולדת נפתחו. עלייה לארץ, זה רק תלוי באדם ישראל ומדינת ישראל. לכן, אין עכשיו טיעון. הוא אומר שאני אצליח, ויהיה לי ברכה לבטלה. לכן בימינו, לדעתו, צריך לברך. אלא מה? אז למה לא לברך? כי אנחנו לא מורשים לקבוע ברכות חדשות שלא קבעו רבותינו. יש יוצא מן הכלל אחד או שתיים, ברור שפטרני, שזה לא בגמרא. אבל עובדה שיש אומרים בלי שם ומלכות. יש הברכה נותן לה יעיף כוח, שגם לא מובד בגמרא, אלא גם ב... המוראים וכולו. אבל זה מיוחד. למה זה מיוחד? אומר רבינו הרב ציודה, כי אם אתה עייף, אתה לא יכול לעשות כלום. איך אפשר להיות עייף? אבל לא מתקנים ברכות חדשות. ואין ברכה אשר כיסה מסדוע וציוונו לעלות לארץ או לשבת בארץ וכולו. וגם שאלות שאלה. הברכה זה על ישיבת קבע או גם על ישיבת ארעי, תייר, הרי סוכה. גם אם אתה נכנס לחמש דקות, אתה מברך. ואם זה ישיבת קבע רק, אז מתי? כשהוא עולה? או אחרי שנה שזה קבע? לכן, יש לו הרבה ספקות. אז תכלס, הוא אומר, יש ברכה. ברוך אתה השם, על הארץ ועל המזון. הנה, זה הברכה. ואיך זה נקרא בגמרא או במקורות? ברכת הארץ. וזה הפסוק, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך. על הארץ, ובגמרא, ואכלת ושבעת וברכת, זו ברכת הזן, את השם אלוקיך, זו ברכת המזון, על הארץ, זו ברכת הארץ. מי תיקן את הברכה הזאת? יהושע בן נון, כשנכנסו לארץ. ולכן, גם הרב שרגא פייבל פרנק, תולדות זאב, אומר אותו דבר. לא רק עולה חדש, כל מי שגר בארץ. איי, איי, איי. ומה עם מי שגר בחוץ לארץ? אז הוא לא צריך לברך על הארץ ועל המזון. זה נראה עוד מעט. כתוב ביתורי כהנים, שרבינו הרב ציודה, כשהיה מגיע לראשונה לאלון מורה, סעד הרבה. שלא כהרגלו למעט בסעודה. וגם בביקור הראשון, ביישובים חדשים נוספים. למה? מה זה קשור? הרב יצחק עמיתי כתב, ביתורי כהנים אחר כך,
242. הוא אומר, ברכת המזון, ברכה שנייה זה על הארץ, אבל זה לא ברכת המצוות, אלא זה ברכת השבח. זה לא אומר, ברוך אתה השם, אשר כיסה מצוותיו וציוונו לאכול מזון ולשבת בארץ, אלא זה ברכות השבח. ברכות השבח זה לא תלוי אם כרגע יש או אין. זה מתרץ את הקושיה על מי שגר בחוץ לארץ, סוגריים. כי הרי גם אם אתה עייף, אתה מברך, הנותן לעייף כוח. למה? כי סך הכל השם נותן לעייף כוח, כרגע אין לך. ואתה מברך מתיר אסורים, גם אם אתה בבית הסוהר. ואתה מברך זוקף כפופים, גם אם יש לך בעיות בגב, וכן הלאה וכן הלאה. כי זה ברכות השבח. ואתה מברך המפיל שאינה מעיניו בפאי, אבל פי שאתה לא בטוח שתירדם. כי סך הכל אתה מודה לשם שיש שינה. על הארץ ועל המזון זה ברכות השבח. וגם אם אתה גר בחוץ לארץ, אתה שמח שיש ארץ ישראל. אז לא תרצנו לפי זה. זה לא ברכת המצוות, ברכת השבח. זה גם הקושיה, למה נשים מברכות ברכות התורה, שרקשם בזאתה בצימא סוג בדברי תורה. הרי כתוב בגמרא שאישה פטורה מלימוד תורה. תירוץ ראשון, היא חייבת ללמוד הלכות. נכון, בשולחן ערוך, חייבת ללמוד הלכות. למה חייבת ללמוד? כדי לדעת לקיים, אז זה הכשר מצווה. על הכשר מצווה לא מברכת. כי לפי אשכנזים, אישה יכולה לברך על מצווה שהיא לא חייבת. בסדר, אשכנזים. אבל שולחן ערוך הוא לא אשכנזי, והוא אומר שהיא מברכת. קשיא. קושיא ידועה. הרב חיים מבריסק, לא, הגריז. גריז על הרמב״ם. גם על הרב קוק באורח משפט. זה לא ברכת המצוות. זה ברכת השבח, שהאישה מודה לקדוש ברוך הוא שיש תורה. כי אם לא היה לה תורה, הכל היה חורבן. קושיה לתירוץ. זה בסדר על הברכה השלישית. עכשיו ברכה בנו כל הימים. על הברכה השנייה, ורבנה. אבל הברכה הראשונה כתוב, אשר קידשן מצוותיו וציוונו. תירוץ, שלושת הברכות הן חבילה אחת. זה בכלל שאלה למה מברכים שלוש ברכות, הגמרא דנה בזה. זה על הכל. ודרך חטיבה אחת. אם כן, כיוון שיש לכן הרב סעודה הוא נהג לאכול, בלבלתי בניירות, בניירות. הוא נהג לעשות סעודה כדי לברך על הארץ ועל המזון. ואכן, כשנכנסנו לארץ בימי יהושע בן נון, הדבר הראשון שעשינו, ברכת המזון. סוטה למדבב. בואו ראה כמה ניסים נעשו באותו יום, עברו את הירדן, בואו להרגריזים, והריבל, יותר מ-60 מיל. ובנו את המזבח, וסדו בסיד, ואלו עולות ושלמים, ואכלו וברכו. או, ברכו. מה ברכו? אומר הגר"א, ברכת המזון. ברכה שנייה של ברכת המזון. גם בשיבת ציון שנייה, שיר השירים רבה. והאיש שעתה גזר ואמר, דבר פרט עבר. מי זה הגר? קורש. דלא עבר, לא יעבור.
דניאל וסיעתו וחבורתו עלו באותה שעה. אמרו מוטב שנאכל סעודת ארץ ישראל ונברך על ארץ ישראל. אז זה ברכת המזון. ברכה שנייה. לכן הרב ציודה אכל כדי שיוכל לברך על הארץ ועל המזון. תירוץ רביעי של הרב שלמה זלמן אוירבך. כדי שישיבת ארץ ישראל לא תיראה כעול, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. לא, גם אם לא ציוונו, היינו באים. אנחנו משתוקקים, אוהבים, כלשון הגר"א באיגרת הגר"א, אשר עליונים ותחתונים מתאווים לשכון בה. הרב נבן צל, זו מצווה תמידית. הגר"ח קניבסקי, מצווה תמידית. הרב ישרק זילברשטיין, מקומו של עם ישראל הוא בארץ ישראל. כל יהודי חייב להיוולד כאן, להישאר כאן, ואסור לו לצאת. אבל יש שיצאו, אז הוא עשה עבירה. על עבירה מתקנים ברכה, שהוא עשה עבירה ויצא לטייל. אבל גלות זה לא היה באשמתנו. גלות זה לא באשמתנו. מפני חטאינו גלינו מארצנו. אז לא צריך לברך. תירוץ הרב יעקב אריאל. בלבלתי ברוב ניירות. לדעת הרמב״ם, המצווה העיקרית בישיבת ארץ ישראל היא אמונה. זה חלק מאמונה בשם. כל הדר בארץ ישראל דומה כמי שיש לו אלוה. מובא להלכה ברמב״ם. זה אמונה בשם. כל הדר בארץ ישראל, מי שיש לו אלוה. אתה חייב להאמין בשם? כן. אז אתה חייב לגור בארץ. רגע. אבל יכול להיות אדם שגר בארץ לא בשביל אמונה. פני יהושע. עיקר המצווה זה הכוונה. ומי שאינו מתכוון להתכפר בישיבתו בארץ, אין הארץ מכפרת עליו. זה קושיה ידועה. כתוב שארץ ישראל מזבח כפרה. אז איך יהיה חורבן בית ראשון וחורבן בית שני, אם ארץ ישראל זה כפרה? זה מי שרוצה שארץ ישראל תכפר עליו. הוא מתאמץ וכולו. אבל מי שלא רוצה, לא. יוצא. שעיקר מצוות ארץ ישראל זה הכוונה של האמונה, ועל על, על כוונה לא מברכים. רק מברכים על מעשה. אבל אז מי שעלה מחוץ לארץ עשה מעשה. אז מי שנולד בארץ, הרי הוא נולד. אז הוא לא עושה מעשה. אלא יש שתי אפשרויות, או שהוא גר כי זה נעים, או שהוא גר מתוך דבקות בשם. על כוונה לא מברכים. אבל למה אם מי שעולה לארץ יצא באיסור, פשע, אז עכשיו הוא יברך? אין מברכים על הכלכלה. גלינו מארצנו, כללת הגלות. לכן לא מברכים על שריפת נותר ושילוח הקן, שזה בא לתקן עבירה. תשובה ריבן פלט. ב', אם יצא זמנית ביתר, אז לא היה הפסק במצוותו. לכן לא יברך כשחוזר. זה קושיית התוספות.
למה לא מברכים ברכת התורה אם היה הפסק? הפסקתי, הלכתי לעבוד. אז תברך, כמו סוכה. יצאתי מהסוכה, חוזר מברך. אומר התוספות, כי אתה חייב ללמוד כל הזמן. אז אין הפסק. קושי על התוספות. אבל אם הוא הלך לשירותים, אסור לו ללמוד כל הזמן. אז למה הוא לא יברך? כל פנים, אם יצא זמנית ביתר, אין הפסק. אם יצא להשתקע ביתר או באונס, זה לא נורמלי. חכמים לא תקנו ברכה על דבר לא נורמלי. אף על פי שיצא ביתר. מסקנה, הרב אריאל מציע לכוון בברכת הארץ על מצוות יישוב הארץ. במיוחד פעם הראשונה שהוא עולה לארץ בברכת המזון הראשון. אפשר לעשות סעודת הודיה. וכן, ברוך השם, הרבה תירוצים. למה לא מברכים? שהחיינו זה משהו אחר. שהחיינו זה על השמחה. זה אפשר. גם לא מברכים אשר קידשנו מצוותיו וציוונו להתגייס לצבא. אשר קידשנו מצוותיו וציוונו לירות על האויב. לשם יחוד קודשה בריחו שכינתה, ולשם פירוד קודשה בריחו והרשעים, הרי אני יורה. יורה יורה, ידין ידין. אבל אפשר לברך שהחיינו, שמתגייס לצבא. כי מי רצה לשאול שאלות? זהו, נעלמו כל השאלות. כן. לא, יש שתי שיטות נרות שבת. כבוד שבת ושלום בית. כבוד שבת, ארוחה. זה מכובד, לא בחושך, בצלמוות, אסירי עוני וברזל, אלא באור. אז זה לא ליהנות. עכשיו, שלום בית זה גם לא ליהנות. זה למנוע תקלה. הוא נתקל בחושר וזה מתחילות מריבות. אז זה לא מצד ההנאה. לא יכול. ודאי לא לפי התירוץ הראשון. כן, עוד שאלות? חכמים לא תקנו ברכה על תיקון כלכלה, כי זה מצב לא נורמלי. נכון. המחזיר את הגזלה. אשר קידשה מצוותיו זה מחזיר גזלה. אין ברכה. אבל זה מצווה, אבל זה מתקן כלכלה. המצווה של הציבור לא מברכים, לא. היחיד, הוא נכנס לארץ כדי שיוכל לסיים את המצווה התום על ידי כיבוש. היחיד משתתף במצווה של הכיבוש. ואם הוא זקן ולא יכול, הרב צבי יהודה התגייס בגיל 53. תש"ח, הוא נולד בתף ריש נון ה, 53. אז מה? הרב טאו הוא לא במדרגת הרב צבי יהודה, 40. והיה חניך מצטיין. אז הוא היה במשמר האזרחי. אז לא קראו משמר אזרחי, קראו משמר העם.
היו חופרים חפירות וזה, לא. אז מה? מי אמר זקן לא יכול? לא חייב להיות חייל קרבי רץ קדימה, אבל יש הרבה תפקידים בצבא, גם בגיל זקן, למה? עכשיו בצהל לא מגייסים זקן, אין סיבה הגיונית, צריך לגייס גם זקן. אדם עלה לארץ בגיל 70, תגייס אותו, מה הבעיה? אפשר לגייס זקן, אפשר לגייס חולה, אפשר לגייס אדם על כיסא גלגלים, אפשר לגייס, מה, הראש שלו וזה. היה קצין, נקטעה לו היד. זרקו אותו מצה"ל, עשה משפטים ומשפטים ומשפטים. בבית המשפט הצבאי אמרו לו, איך אתה תדרוך נשק? תביא נשק. הביאו נשק ביד אחת, הוא דרך את הנשק. אמרו, בסדר, אתה יכול ללכת. הוביל את הכוח עם יד אחת. אז מה? בנות, זה לא. אבל חולים, חרדים, גבוהים, יש גבוה אחד, לא גייסו אותו, הוא גבוה מדי, הוא רזיסק. מה שהם הפסידו, איי, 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 איי. ויש אחד קטן מדי, לא גייסו, הרב דוד כהן. איזה טיפשים. היו מגייסים אותו, היו מנצחים כל המלחמות. בכוח פלפולו, אמרתי, תלכו יחד, יעשו ממוצע, לא רצו. אמרו, אין להם נעליים בשביל אוריזיסק. איזה שטות, אין להם נעליים. מוכן ללכת יחף. אפשר לגייס כל אחד. אפשר לגייס אדם שהוא גם לא בריא בנפשו לגמרי. אז לא ישימו אותו לפקד על פצצה גרעינית, כמובן. ותפקידים אחרים. זה לא... אז הוא יעלה, הוא יסיים את המצווה. מה, מי מונע ממנו? זה ודאי זה מצווה על הרבים, אבל היחיד, היחידים, במסגרת הרבים עושים את המצווה. לא אדם עושה בבודדת. הולך נכנס לסוריה, רואה ערבי, במסגרת צה"ל, אבל זה יחידים עושים. לגבי הגיוס המורחב שהרב מציע, לכאורה צה"ל לא מגייס אותם כי זה לא משתלם, לא כלכלי, לא... זה משתלם? למה זה לא משתלם? ככה אתה מדבר על אורי זיסק. אני רושם אותך. ככה אתה מדבר על הרב דוד כהן, זה לא משתלם. למה זה לא משתלם? אז לא ישלמו לו, זה כל הבעיה. זה לא ישלמו לו. זה נכים. העיקר שהוא לא נכה בשכל. איך קראו לו לפיזיקאי גאון בפיזיקה? הוקינס. נחה לגמרי, לא יכול לדבר, לא יכול לזה, לא זה, מקליד עם אצבע אחת, והוא גאון עולמי. אז מה אם הוא נחה? צריך לעשות לו כבש כדי להיכנס לחדר. נו באמת. אז מה אם הוא נחה? יכול להביא תועלת. זה לא נכון. אז זה עולה כסף לצה"ל. עולה כסף לצה"ל. פעם ביקר פה הקצרר, קצין חינוך ראשי. עם עוד איזו אישה שמגייסת בנות לצה"ל. לשכנע אותי. אמרתי, אסור, אסור, אסור. הוא אומר לי, אבל הבנות, יש ערך בצה"ל. ממלאות תפקידים חשובים, וזה דייקנות ורצינות. אמרתי, אז יעשו כמו בצבאות אחרים, אזרחית, עובדת צה"ל. הוא אמר לי, אז זה עולה הרבה כסף. ובצה"ל זה יותר זול. כלומר, מה שאתה עושה במסגרת צה"ל,
זה יותר זול ממה שאתה עושה בשביל צה"ל במסגרת אזרחית. הבנת? כסף. הוא מקשה על כסף. הקיצור, זה מצווה שמוטלת על הכלל, אבל היחיד מקיים אותה. אבל הוא לא יכול ליזום דברים. מי יזם דברים? יונתן. אכל מן הדבש. חייב איתה. בסוף העם פדה את יונתן. למה אתה יוזם דברים? אמרו, לא, לא. יש תשובה, אתה נציב על זה. לא ליזום, זה מחליש את הרמטכ"ל. אם אתה לא מצליח, אז גרמת נזק. אם אתה מצליח, זה מעליב את הרמטכ"ל, שיזמת משהו שהוא לא אמר, וזה מחליש אותו. אל תיזום דברים. לא. כן. לא, אני מחמיר. מידת חסידות. אמרו לירות באוויר. אני מחמיר, יורה באוויר שבריאות. לא. איך כתוב? לעשות נקמה בגויים, תוכחות בלאומים, לעשות בהם משפט כתוב, רק מה שכתוב, הדר הוא לכל חסידיו. זה מהדרין, זה מידת חסידות, לעשות מה שכתוב, לא להוסיף. אבל צריך מידת חסידות, פה זה מידת חסידות, לעשות לפי ההוראות. כמובן, קצין, יש לו, איך קוראים לזה, משחק מסוים, ליזום יוזמות. אחרת אי אפשר לתפקד. טוב, זה הפקודה שיכול ליזום כמה יוזמות במסגרת תפקיד. טוב, עד כאן מתנה לט"ו בשבט.